הבעיה של כולם, כולל בערב הסעודית, זו איראן. יש להם דרישות שהם בראש מעייניהם כרגע, ולא מעניין אותם הפלסטינאים, כן, זה לא מעניין אותם הדברים האלה. מה שמעניין אותם זה ערב הסעודית, הם קיבלו מזלטים על הראש שלהם, תאמין לי שאני יודע מה אני אומר, עפו מזלטים, נחתו והתפוצצו בערב הסעודית, ולא היה להם מענה לדבר הזה, גם מהחותים יש להם התקפות, לכל החברים של איראן תוקפים אותם, המזרח התיכון כולם צריכים להבין, הסעודים הבינו, אמירתים הבינו, צריכים להבין דבר אחד, מי שחבר של ישראל ישיג יותר, מי שימשיך ככה לשבת בחיבוק ידיים, כנראה שיום אחד לאיראן, אם יהיה לה פצצה גרעינית, אם לאיראן גרעינית, איראן גרעינית מסכנת את כל המזרח התיכון. את הישראלים שכנעת, עכשיו אני רוצה לשאול אותך, ואם לא יבינו, ויגידו הסעודים, לא, אנחנו כן רוצים פה ויתורים רציניים לפלסטינים, אז אתה אומר להם תודה רבה ושלום? אני נראה לי שיותר אתם רוצים את זה, התקשורת יותר מדברת על זה. מה אתה רוצה מהתקשורת עכשיו? אני מדבר על הסעודים. אתה אומר עכשיו, אני אומר לך, אתה אומר לי אם הסעודים יסכימו, אבל אני לא מסכים לדבר הזה. אבל עזוב, אין פלסטינים, אין עם כזה, זה לא קיים, לא יהיו שתי מדינות לשתי עמים, לא יהיה דבר הזה. שתי מדינות לשני עמים לא יהיה. מר וטורי, אני משמיע את זה לסעודים. חבר כנסת במפלגת השלטון. הסעודים רוצים שלום עם ישראל. תומך נתניהו, אומר אין עם פלסטיני, ולא תהיה שתי מדינות. סגן יושב ראש הפרלמנט הישראלי אומר לך, לא יהיו שתי מדינות לשני עמים, עזבו את ההחלטה הזה, בואו לא נבלף עליהם, בואו נספר להם את האמת, אין מצב לדבר כזה. לא יהיה, לא יהיה. אני אומר לך פשוט לא יהיה, read my lips, אוקיי? תקרין אותי בעוד שנה, תראה שיהיה שלום עם הסעודים, ובלי זה, ונתניהו אלוף בדברים האלה, תודו.